כל זה, כל מה שמתרחש? זה היה נורא, נורא לראות את זה. נורא. רק צעקות, מאמה, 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 מאמה. מאמה מיה, מאמה מיה. אחד ביקש עזרה מהשני. וככה הרבה טבעו, ולא היה מי שהלך להציל אותם. מי שידע לשחות, להגיע לחוף, טוב, מי שלא ידע, טבע. כן. אנחנו נפסיק כאן רגע. כן. עכשיו קלטת שלישית. בבקשה. בבקשה. היינו בעצם כשנכנסו הגרמנים. כשנכנסו הגרמנים, כן. נכנסו הגרמנים, אני אז החלפתי מקצוע. בשביל להתפרנס. הייתי מוכר שקידים ברחוב. שקידים. אמא הייתה מפצה אותם, הייתי הולך לקנות יד ראשונה בכפרים בשביל לא לשלם את זה ביוקר, ואמא הייתה מפצה אותם. בבוקר הייתי הולך עם אחותי רוזה לשים מים במאפייה שלא יגנבו. היו גונבים שמים בצלחת, אז היינו שומרים. טוב, התחלתי את המקצוע החדש, וזה היה מפרנס, מפני שעזבתי את האיטלקים. הייתי צריך לעשות משהו, ופרנסה הייתה מהשקידים. היה לך דוכן או היית מסתובב איתו? מסתובב מהבוקר עד הלילה מאוחר. עד הלילה מאוחר. עד שגומר את הכל. הייתי הולך בברים, איפה שהיו, אם היו גרמנים לא היה אכפת לי, והיו גם פשיסטים. האיטלקים שהיו פשיסטים גם נשארו בקורפו. לא הרבה, מעטים, אבל נשארו. והתחילו הבעיות. איך זה התחיל? התחילו הבעיות. קודם כל הם הלכו לשאול כמה יהודים יש. איפה הלכו? לראש העירייה. ראש העירייה, הזדמנות, אנטישמי גדול, כן? נתן את הרשימה של היהודים, כן? של כל היהודים. והגרמנים רשמו. התחלנו שהיינו צריכים ללכת לתת, זאת אומרת, כל יום נוכחות. כל יום? כל יום. איפה הייתם נותנים נוכחות? לעירייה של היוונים. מבינה? ואני עבדתי, המשכתי לעבוד עם השקידים. אפילו גוי אחד אמר לגרמני אחד, שאני יהודי, נתן ביתה לכל הסל של השקידים, הרביץ לי מכות, השכיב אותי על הארץ, חשבתי זה יורה לי. התערבו שם יוונים שהיו קליינטים שלי שהייתי מוכר. על יד הנמל, תמיד על יד הנמל הייתי הולך, והם הצילו אותי. כן, חברים טובים שאהבו אותי. מה הם עשו? הם הוציאו אותי מהגרמני, וסיגקו את הגוי, הילד הזה, חיפשתי אותו. החבר שלי, הוא ידע מזה ולא אמר לי. הוא פחד שאני אכנס בצרות. דבר ראשון ששאלתי אותו, אם הוא יודע איפה הבחור הזה שהשין עליי. הוא ידע ולא אמר לי. בשביל לא להיכנס לצרות. אז התחלנו לתת נוכחות, ולאט לאט העניין התקדם. מה קרה? שהגרמנים התחילו לבקש
מהיהודים, סדינים, רהיטים. לבקש? לבקש, כן, מהיהודים. זאת אומרת, אפשר היה לסרב? לקהילה. בקהילה היו אנשים שלמדו בגרמניה. קראו את זה ברזילי בעברית. הם היו פרו, משפחת פרו, באיטלקית. היה להם בית חרושת של מטריות, גדול. וכולם יהודים היו עובדים שם בבית חרושת. והם היו אלה שהיו מבינים את כמו ידעו את השפה קודם כל. והגרמנים היו מבקשים למשפחת פרו מהקהילה היהודית, שתביא היום 1,000 סדינים. ואלה היו הולכים לבתים של היהודים, מ-2, מ-3, מ-4, מ-5, לפי היכולת, היו נותנים. אחר כך היו מבקשים גם כל מיני דברים, מה שהיו צריכים. את מבינה? זה ככה התחיל הדרישות של הגרמנים. ולאט לאט שמועה יצאה שהיו צריכים לשלוח אותנו. מה אמרו בשמועה הזאת? מה הסבירו? לאן? שהיו צריכים לשלוח אותנו לעבודות. אבל עבודות, אבל פה התחילו לשאול איפה הבית משוגעים, איפה היהודים היו. היה איזה 1, 2 היו בבית משוגעים, והיו כאלה שהיו בבתי חולים, כן, ושאלו בכל מקום איפה שיש יהודים, בשביל לאסוף את כולם, אין בעיה בשבילהם. והם נתנו את הכל. הגויים אמרו, פה יש יהודים, פה יש גם יהודים, ושם יש יהודים. ואם היו בכפרים, לרדת למטה, מהכפרים, לרדת לעיר. מי שבא, את האמת כמה משפחות לא ירדו, התחבאו, והם ניצלו. ועלו ארצה אפילו. כן. ואתם, המשפחה שלכם, המשפחה שלנו, את האמת, כשהייתה השמועה הראשונה שהולכים לאסוף אותנו, התחבאתי. חיביתי גם את אמא ואת אחותי באיזה כפר, כן? ואני ואחי, אנחנו חיכינו מישהו שיקח אותנו לאלבניה, מול יוון. וחיכינו ולא בא לקחת אותנו. מתי זה היה? זה היה ב-44 כבר. אבל תאמיני לי שאותו לילה, את יודעת מה שאמרתי? אני ואחי, מה שלא יהיה, אנחנו לא נעזוב את אמא ואת אחותי. לא ישנתי כל הלילה, לא אני ולא אחי. איפה הם היו? היה לנו את המצפון שעזבנו את אמא, ואולי אחותי הייתה ילדה, בת 15, ואמא בכפר. ונתנו הוראה לרדת למטה, הלכנו, הבאנו את אמא ואת אחות. לא השארנו אותה שמה. ואמרנו, מה שיהיה לאמא ולאחות, שיהיה לנו גם כן. אותו הגורל. והשלמנו עם זה, והחלטנו מה שלא יהיה. אז זה אותו הערב לא עשו את הניסיון, הגרמנים. איזה ניסיון? ניסיון כמה בורחים, והרגישו שאנחנו חלק גדול ברחו. אז אותו הערב לא אספו אותם.
עשו את זה, את הדבר הזה, עשו אותו פעם אחרת. מה חשבת שהולך לקרות? לא חשבתי כלום, חשבתי לא טוב. ממש לא טוב. אם לוקחים חולים, אם לוקחים משוגעים, כן? אנשים שלא יכולים ללכת, כן? מה יכול להיות? כן? אבל מה? הקהילה רימה אותנו באיזשהו מקום. למה? במה? רימה אותנו כשנלך לעבוד, יהיה לנו טוב, ואל תחשבו על רע, וזה. את יודעת, גם כן הם הרגישו אחריות, פחדו הם בעצמם. הם עבדו כאילו בשביל הגרמנים, בשביל לא להגיד הרבה. זה כאילו, לא, אני לא מאמין שעבדו בשביל הגרמנים. אבל הרגשנו את ההרגשה הזו, שהם פחדו יותר מאיתנו. והאמנתם למה שהם אומרים? או לא האמנתם? כן. זה הרגיע אתכם? הרגיע אותנו עד שהגענו במקום שלחו אותנו לנסיעה. מתי זה היה? זה היה ב-44. מתי ב-44? ביוני. ביוני, 9 ביוני. אתה יכול לספר איך זה התחיל? 9 ביוני אספו אותנו באיזה רחבה בקורפו. לאן לקחו אתכם? ומשם הכניסו אותנו למבצע הזה, הגדול, איפה שהמקלטים שסיפרתי. כן? מי היו שם? ושם היה ריק. רק יהודים היינו בפנים, וגרמנים שהיו שומרים. ושם בפנים התחילו להרביץ הגרמנים. כן? והיוונים, הייתה אזעקה, הפחידו אותנו, עשו אזעקה, והיוונים, המשטרה, אפילו ירו בביר עם אקדחים בשביל להכניס אותנו בפנים במבצע. ועד שנכנסנו בתוך המבצע הזה. ולא היה לנו שמיכות, לא היה לנו כלום, אז שלחו להביא שמיכות מהבתים. זאת אומרת, שלחו אתכם? שלחו מישהו מהמשפחה. לא כולם, אבל חלק. שמיכות, כל מיני דברים, כריות, מי שהיה אוכל, הביא אוכל, מי שלא היה, לא הביא. זהו זה, והיינו, חיכינו שמה. חיכינו עד שנודע לנו שהיו צריכים לקחת אותנו. כמה זמן חיכיתם שם? חיכינו כמה ימים. ומה עשיתם במשך הזמן הזה? במשך הזמן הזה ישבנו רק. ישבנו, שום דבר אחר. אתה זוכר אם דיברתם? הגרמנים שמרו עלינו, כן? ואספו את הזהב של כולנו. זה דבר, הביאו 2 מזוודות, ואמרו, מי שלא נותן את הזהב, יראו אותה. אלה, שוב פעם הקהילה. וזהו זה. זרקו את כל הזהב, מי שהוא חיבן, מי שהוא לא חיבן את הזהב. ומילאו 2 מזוודות זהב. שליהודי תמיד היה זהב לזמנים לא טובים. כן. ואספו את זה, ואחרי כמה ימים הביאו פולשות של הצי הגרמני, כן? והכניסו 600 לכל פולשת. מה זה פולשת? פולשת. פולשת זה מין רפסודה, כן? פתוח, בלי קבינות, בלי כלום, כן? על הסיפון, והתחלנו לנסוע. וזה, לא כולנו ביחד, כן? קודם נסע רפסודה אחת, למחרת עוד רפסודה, אחרי יומיים עוד רפסודה, היינו 2,000, אז בערך 3 רפסודות כאלה, שזה היו פולשות. אפשר בזמן מלחמה להעמיס טנק על זה,
לעשות פלישה באיזה מקום. עם הפולשות האלה פלשו את קורפו. מבינה? ולקחו אותנו משם ללפקדה. תחנה עשינו. איפה התחנה הזאת? לפקדה זה אי קטן, אחרי קורפו, לכיוון מזרחה. מלפקדה, בלפקדה הרגו יהודי אחד. אתה ראית את זה? אני לא ראיתי, לא הייתי על ידו, אבל הרבה ראו את זה. הוא ביקש איזה סיגריה לאיזה כומר. האחראי על הטרנספורט ראה את זה, לקח אותו, התכופף וירה לו פה בראש, בצוואר. והוא נשאר, קברו אותו שם בלפקדה. וזו הייתה התחנה הראשונה.